וואי בימי סיון גולנו, סיון גולן, המולך על כל שירי תימון שבא. ועשרים ומאות פזמונים, והפזמונים נשמעו בכל מכונית ומכונית. מסוברות הרנטה והטיוטה, ילד וילדה, סבא וסבתא, שומעו את השירים ביום ובלילה. רק הרדיו מאין להשמיע. ויאמר לי אשתו מהרי, גרי לחברי, הוא הסך אהרון דהרי. ויובו הסך תקתום תקתך, תקתום תקתך. וישלח רוסים עם שירים מבסיסים, ויתחנן תחינות לכל התחנות. והרדיו מאין להשמיע. ובכל עיר ועיר, בין חדרה ועד ג'דרה, מן עפולה ועד מטולה, רוקדו לסלילי שירו, חתונים נועים וחלות בתולות, בחדנות ובחתונות, בחסרות ובבוטים. ובכל זאת הרדיו מאין להשמיע. ביומים הם שומעו שירים, והשירים שירי משוררים, כלב לבו בידי במבם, ושני חברים יסעו לדרך במבם. ואתה שיר עדן עדן הרדיו מאין להשמיע. ויאמר לו המסיון גולן, שומעים אותי בוערו ואוברמת הגולן, חיולים וחיולות, בו עמוגים ובנגיגים, בגר לילו ויום, באוויר ביבושו ויום. ובכל זאת הרדיו מאין להשמיע. ויאמרו לו השדרונים, בני האורחים, דודי הרמוחים, תגלית שיר גלית, ויגריד ויגלית שיר גלית, ויגרו לו יהיזלי. והרדיו מאין להשמיע. ויאמר סיון בליבו, אולי עתרוסון, ויעס תגלית גלית, יותר גלית מגלית, ויגרו לו עתרוסון השבח. ובכל זאת הרדיו מאין להשמיע. ואימו אין לי שובר, ויגלית עוד תגלית קלית, ויגרו לו, אלא ג'ינה נחייקום ונסמור מעקום על אבוקום. ובכל זאת הרדיו מאין להשמיע. ויתעסבן המלאך סיון גולן, ויקליט את החי בני תימון, וירגיד את העום במחולות תימון, ילודים דלים עם סנדלים, ויפים עם יחפים. ובכל זאת הרדיו מאין להשמיע. ג'לים ג'לים נותנו יוד, סובבו ברגליהם במה עג'לים, במחולות תימון אסל הדח, תקתום תקתך, תקתום תקתך, טרום תקתך, טרום תקתך, אסל הדח. ובכל זאת הרדיו מאין להשמיע. ויעס עוד תגלית גלית, ועוד תגלית יותר גלית מגלית, קור שיר ושיר מרגלית, אומר לו עם שלושים ג'ונו, אני עוסק בזמור. והרדיו מאין להשמיע. ויהבו אותו כהנים ולויים, ג'נשי בת יהודו, בור יהודו, ואבן יהודו, לא יתו עננו ברע עננו, ולא חובות ברחובות, וחנו מפרדס חנו, רוגדו לילת הלחינה, לילת הלחינה. והרדיו מאין להשמיע. וכל בית ישראל אוהבים אותו, רוגדים לסלילי שירותו, בקרויות ובחוסות העורים, באלופים וברבובות. ובכל זאת הרדיו מאין להשמיע. איש יהודי שלושים שונו אחראי, משורר שירים ושמו סיון גולן, מלאך שירי תימון, הוא אותנו אוהב כולם, ואנחנו אוהבים אותו.